השפה. וההרצאה הבאה תחשוף אותנו לאחת השפות הקדומות. אני מתכבדת מאוד להזמין את פרופסור סיימון הופקינס לשאת את הרצאתו ערבית יהודית קדומה בכתיב פונטי, מהותה וחשיבותה. תודה רבה למברכים וערב טוב לכולם. אני מבקש לספר לכם קצת על ראשית התרבות הערבית היהודית כפי שהתגלתה בשנים האחרונות לאור מקורות חדשים. מה שאומר מבוסס על עבודה משותפת שנעשתה יחד עם פרופסור יהושע בלאו. אומר כמה מילים על מלאי הטקסטים שבהם מדובר, אסביר מהו פשר הביטוי כתיב פונטי שבכותרת ההרצאה, ולבסוף אתייחס בקצרה לחשיבותו של החומר החדש, הן מבחינה לשונית, הן מבחינה תרבותית. ובכן, בעשורים האחרונים נתגלה, בעיקר בגניזת קהיר, סוג חדש של טקסטים בערבית יהודית, כלומר, טקסטים הכתובים בשפה הערבית, אבל באותיות עבריות, ששיטת כתיבם שונה ממה שהיה ידוע לפני כן. טקסטים אלו הם קדומים, משלהי האלף הראשון, בערך מהמאה השמינית ועד העשירית. עצם העובדה שרובם כתובים על פפירוס או על קלף, מוכיחה את קדמותם, ומסקנה זו מתאשרת גם משיקולי לשון ותוכן. כתבי יד אלו הם הקדומים ביותר בערבית יהודית שהגיעו לידינו. מוצאם הגיאוגרפי של הטקסטים הפונטיים רחב ביותר. צפון אפריקה, מצרים, ארץ ישראל ובבל. גיוון תוכנם רחב אף הוא. בידינו טקסטים ספרותיים. למשל שתי גרסאות של הספר הלכות פסוקות בתרגום ערבי. חיבורים מדרשיים ופילוסופיים, גלוסרים לכתבי הקודש, תרגומי מקרא, פרשנות התנ"ך ועוד. ישנם גם טקסטים עממיים, מכתבים פרטיים, מרשמים רפואיים, סוגים שונים של מגיה, כגון הגדת עתידות וכו'. המחנה המשותף לטקסטים שנזכרו הוא כתיבם המיוחד. הם כתובים באות עברית, אך לא לפי השיטה התקנית של הערבית היהודית הקלאסית, שנהגו בה למשל רב סעדיה גאון, אבן ג'נאח, יהודה הלוי והרמב״ם, אלא לפי שיטה פונטית, שעד לפני שנים אחדות לא ידענו על קיומה. בסוף האלף הראשון, שתי השיטות התקיימו זו בצד זו, עד שהשיטה הפונטית דעכה ונעלמה בסביבות שנת אלף לספירה. אז מהו ייחודו של כתיב פונטי זה? הכתיב התקני של הערבית היהודית של ימי הביניים איננו ברובו, אלא בבואה אוטומטית של כתיב הערבית הקלאסית, ואינו בהכרח משקף את המבטא. לא כך הכתיב הפונטי. מטרתו של כתיב זה, עקרונית, היא לציין רק את המבטא, מבלי להתחשב בכללי הכתיב של הערבית הקלאסית. ההבדל העיקרי בין שתי השיטות הוא שהכתיב הסטנדרטי הוא כתיב היסטורי, חיקוי של תקן אורתוגרפי קיים, ואילו זה של הטקסטים החדשים הוא פונטי, המשרת את האוזן יותר מאשר את ה... עין. כל מי שרגיל לקרוא, למשל, אנגלית או צרפתית, יודע היטב מה זה כתיב היסטורי, ועד כמה האותיות הכתובות על הדף אינן משקפות את הגיית המילים שבפינו. במקום להרבות בהגדרות מופשטות, אבל נדגים את ההבדל בין שני סוגי הכתיב, בדוגמאות מתחום העברית. הכתיב של העברית המודרנית שלנו הוא כתיב היסטורי מובהק. אנו מעייתים היום כפי שעייתו בעבר. לו היינו ממציאים היום כתיב חדש להגיית העברית המדוברת בישראל, לא היינו מבחינים למשל בין ת' לבין ת', שהרי מבטאן זהה
ואין שום צורך בשני סימנים. והאות כף הייתה מיותרת, שהרי כשהיא דגושה, הגייתה שווה לקוף, וכשהיא רפה, הגייתה בפי רובם שווה לחטא, וככה הלאה. אבל אין אנו ממציאים היום כתיב חדש לעברית שלנו. אנו ממשיכים את הכתיב המסורתי הקיים. המבטא משתנה והכתיב נשאר. זהו אופיו של כתיב היסטורי. בכתיב עברי היסטורי זה נכתבות גם המילים העבריות שנשתקעו ביידיש. למשל תורה, תף וו רש ה'. כתיב זה מראה לנו רק כיצד כותבים את המילה בעברית, ולא כיצד יש להגות אותה ביידיש, כלומר תוירה. ברוסיה הסובייטית יצא גזרה לנקות את היידיש מכתיבים יהודיים היסטוריים כגון תף וו רש ה, ולהחליפם באיות פונטי, החל מסילוק האות תף המופיעה ביידיש רק במילים עבריות. בהתאם למגמה זו, תוירה נכתבת לא תף וו רש ה, אלא תת וו יוד רש עין. תת וו יוד רש עין. הראשון היסטורי ועברי, השני פונטי ויידי. הרגשה מוזרה היא לפגוש מילים עבריות מוכרות בלבוש פונטי חדש. למשל, כלב, לא בכתיב כף למד ב', אלא בהספאה פונטית קוף עין למד עין וו וו. הבדל דומה קיים בין הכתיב של הערבית היהודית הסטנדרטית לבין זה של הטקסטים הפונטיים החדשים. יש להניח שאלה אשר לראשונה כתבו בכתיב פונטי זה עשו זאת כיוון שידעו רק לדבר בערבית ולא ידעו קרוא וכתוב בה. על כן לא היה ביכולתם לחכות את כתיבה של הערבית הקלאסית. במרוצת הזמן למדו גם קרוא וכתוב באות ערבית. אך למרות זאת, בחוגים מסוימים המשיכו לדבוק בכתיב הפונטי, שבו גדלו ואליו היו רגילים. ברור שטקסטים הכתובים בצורה כזאת, יש בהם כדי לחשוף בפנינו תופעות לשוניות רבות. תופעות שבערבית היהודית התקנית נשארו חבויות מאחורי הכתיב ההיסטורי. תרומתם של הטקסטים החדשים לתולדות השפה הערבית רבה מאוד. אך ברשותכם נסתפק בערב באמירה כללית זו ונשאיר את הפרטים הלשוניים להזדמנות אחרת. במקום להיכנס לנושאים ערביסטיים טכניים, ברצוני לעבור לתרומתם של הטקסטים הפונטיים לראשית התרבות היהודית בארצות ערב. התכונה הבולטת שעולה מהטקסטים היא החיבור ההדוק של כותבי הכתיב הפונטי לעולם הערבי הסובב אותם. הפתעה גמורה הייתה לגלות עד כמה יהודים אלו לפני יותר מאלף שנה היו מעורים בתרבות הערבית, ועד כמה היו מושפעים ממנה. הדבר משתקף בשני אופנים עיקריים, דרך מסירת הטקסטים ותוכנם של הטקסטים. נתחיל בדרך מסירת הטקסטים. בכמה חיבורים ספרותיים בכתיב הפונטי, נמצאות מילים שאינן מתאימות כלל להקשר. בחלק של המקרים אנחנו פשוט לא הצלחנו להבין את הכתוב, וחוסר ההבנה הוא באשמתנו. אך במקרים אחרים, והם רבים, פשר הדברים גלוי לעין. הטקסט הנמצא בידינו באות עברית הוא עתק ממקור באותיות ערביות, וקרו תקלות בדרך. בכתבי יד ערביים קדומים, מקובל היה שלא להוסיף את הנקודות הדיאקריטיות מעל ומתחת לאותיות. כך למשל האותיות בא, תא, פא תמיד נראות אותו דבר, ועל פי רוב מזדהות גם עם נון ויה.
בלי הנקודות המבחינות, האפשרויות לטעות בקריאה הן כמובן רבות, ואכן הסופרים טעו לא מעט. ברוב המקרים הידועים לנו, כיוון ההעתקה היה מאות ערבית לאות עברית, אך היו העתקות גם בכיוון הפוך. ולא זו בלבד, חיבורים מסוימים אף הועתקו מספר פעמים, מכתב אחד לכתב אחר, הלוך ושוב. תופעת ההעברה מכתב לכתב שכיחה בעיקר בטקסטים מקראיים, גלוסרים, תרגומים ופירושים. ומכאן יוצא שבקרב יהודי ערב הראשונים היו חוגים שנהגו ואף העדיפו ללמוד את ספרי התנ״ך באותיות ערביות. באשר לתוכן הטקסטים מצטיירת תמונה דומה. יהודים אלו לא רק הכירו את האותיות הערביות, הם גם קראו טקסטים ערביים מוסלמיים. עדות מובהקת לכך נמצאת בלקט קטעים קדום, ובו מצוטטים בתים מתוך שיריהם של מיטב המשוררים הערביים הקלאסיים, אמרו אל-קייס, כותייר עזה, אבו נואס ועוד. מדובר כאן בשירת חול, ליתר דיוק שירת אהבה, והתופעה מעניינת ביותר. נמצאנו למדים שאף שירה מוסלמית חילונית הייתה חלק מארון הספרים היהודי. אנו עדים כאן גם להשפעת הספרות הערבית. בין הטקסטים ישנם כמה חיבורים מקראיים שבהם המקרא מתורגם ומבואר באור רצוף, פסוק פסוק, לפי השיטה המוכרת מתקופה מאוחרת יותר של רשי, אבן עזרא ואחרים. ייתכן מאוד שבפירוש הרצוף על פי סדר הכתובים יש לראות כאן את השפעתה של פרשנות הקוראן. היכרות עם הקוראן מתבטאת גם בהקשר אחר. בפנקס אישי שנכתב בעיר רמלה פה במאה התשיעית נמצאות כמה תפילות. תפילות אלו גדושות בביטויים אסלאמיים ובנוסחאות קוראניות. יתר על כן, הן מוכיחות, כנראה, שהכותב התפלל, לפחות בחידות, גם בערבית. יהודי הטקסטים הערביים הפונטיים היו חשופים גם להשפעת הנצרות וספרותה. חיבור העוסק בשאלות קשות במקרא אפילו מזכיר בפירוש את האבנגליון. סביר להניח שמחבר טקסט זה השתתף במפגשים בין דתיים שבהם יהודים, מוסלמים ונוצרים התדיינו בכתבי הקודש שלהם על רקע מורשתם הדתית המשותפת. חוגים ספרותיים מסוג זה מוכרים בעולם האסלאם מתקופה מאוחרת יותר, ומתברר עתה שאינם אלא המשך של מסורת ישנה. כאן אני עוצר. אפשר היה להרחיב בעניינים אלה ואחרים, אך הגיע הזמן לסכם. בזמן האחרון נתגלתה קבוצה של טקסטים קדומים בערבית יהודית בכתיב מיוחד, כתיב פונטי. אלו הם כתבי היד הקדומים ביותר בערבית היהודית שהגיעו לידינו, והם חושפים בפנינו קצת מעולם רחוק ומרתק, שקודם לכן היה לוט בערפל ונעלם מעינינו. טקסטים אלו חשובים מכמה בחינות. הם מספקים לנו מידע יקר על ההיסטוריה של השפה הערבית. כמו כן, הם שופכים אור על ראשית תרבות ישראל בארצות ערב. בזכות הטקסטים בכתיב פונטי, אנו רואים כמה היהודים במאות הראשונות לאסלאם היו מעורים בתרבות הסובבת, לא רק המוסלמית, אלא גם הנוצרית. תודה רבה שבאתם, תודה על הקשבתכם, תודה שהזמנתם אותי להצטרף לאכסניה זו, וחג חנוכה שמח לכולם.